ישבנו כל המשפחה במסעדה בטיילת. פתאום הכל הפך חשוך. יכול להיות שנתעורר יום אחד ולא יהיה חשמל? יכול בהחלט להיות. ותחנות הדלק לא יעבדו? חד משמעית כן. שמענו שמתקפה השביתה את תשתית החשמל. עשינו את דרכנו חזרה לאט, אוחזים ידיים. החושך נשאר, והבנו שישאר איתנו עוד הרבה זמן. בהדרגה התחלנו לפזר מקלות אור ברחבי העיר. המקלות עוזרים לתושבים לצאת מהבתים שלהם בשעות החושך ומשרים תחושת ביטחון. אחרי כמה חודשים בלי חשמל, הבנו שיש 3 מצבים שונים. ירח מלא, חשיכה ואור יום. בימים אנחנו אוגרים אנרגיה במגוון דרכים. בלילות החשוכים אנחנו משתמשים באנרגיה שאגרנו כדי לייצר מרכזי אור. בלילות ירח מלא אנחנו עושים שימוש בתאורה אדומה מינימלית וחוסכים אנרגיה. בלילות הארוכים אנחנו מתאספים סביב האובייקטים המהירים בכיכר, לפעמים לבד, לפעמים בקבוצות. למדנו למצוא בזה נחמה. בנינו יחד מבנה קהילתי על קו החוף. ביום יש בו מסעדות ואזורים לילדים והורים, אבל כשהשמש שוקעת הבניין משתנה. אם הירח זורח, הבניין מנצנץ קלות בתאורה אדומה, וכשאין ירח וכולנו צריכים את האור, הבניין הזה מאיר באור נגועות ונותן לנו תקווה. אחרי חודשים ושנים של חושך, הגחליליות חזרו. שתלנו צמחים, ואנחנו הולכים לפארק שלהן ומרגישים איך הטבע משנה את העיר ואותנו. העיר הקימה מצפה כוכבים המשמש תושבים ותיקים ואת אלו שהצטרפו כדי לחיות קרוב לחשיכה. מהמצפה הבטנו על העיר וחשבנו על אותו יום רחוק במסעדה כשהכל התחיל. הכוכבים שמעל והאורות המנצנצים למטה התמזגו. צפינו בעיר, עדים לעולם שעוצב מחדש על ידי חושך ואור. למדנו כיצד לחיות עם החושך.